קירגיסטן מעבר לנופים משוגעים, זה בעיקר סיפור של אנשים. יוסוף מטייל מטורקיה על אופנוע, שנגמר לו הכסף או היה קרוב לזה, והחליט שהוא עוצר באמצע הטיול, מקים גסט-האוס בבישקק, בבירת קירגיסטן. הוא אכן עשה את זה, הוא הולך לו ממש טוב. אנחנו זוג אוסטרלים ממש מצחיקים, קוראים להם סם ומיטשל, והעברנו איתם לילה יחד עם יוסוף של 2 בקבוקי וודקה קשוחים מאוד, אבל לילה סופר מצחיק וגם שיחות משמעותיות היה לנו שם. הם ממש מעניינים, סם ומיטשל הם מין צמד כזה. מיטשל כמעט לא מדבר אליהם, כן מכריחים אותו לדבר, וסם לא מפסיק לדבר אליהם, כן מכריחים אותו להפסיק לדבר. השארנו אותם בגסט-האוס, נסענו לטרק, חזרנו, הם עדיין שם. הרגיש ממש בית, לחזור לגסט-האוס של יוסוף. אנחנו נוסעים. רואים מרחוק אופנוע שנראה מגניב. ואז אנחנו עוקפים אותם מאחורי. מישהו מחזיק גיטרה קטנה והכל כזה מקושט מגניב ועם קסדות מצחיקות ונראים ממש כאילו חבר'ה מצחיקים. ואז הם עצרו אותנו כי הם קיוו שאנחנו רומנים מצחיקים. ואז הם הוציאו אותנו לפאב המגניב הזה. זה היה ערב אדיר. זה היה ערב משוגע. כאילו, לגלות במדינות האלה פאב שהוא מגניב. היפסטרי צעיר. הם סוחפים אליהם מלא אנשים מגניבים, הבחורה הרוסייה הזאת, טטיאנה, וכאילו, ובכלל, מלא כלי מוזיקה באמצע פאב, באמצע העיר. מנגנים כל הזמן. מלא חבר'ה מצטרפים ועפים על זה. זה היה ערב כיפי. And then another minor. I'm sorry, I don't know. אנחנו בשדה תעופה. ראינו עכשיו את אסף מבפנים, הוא לא ראה אותנו, אנחנו מחכים להפתיע אותו. הנה הוא בא, הנה הוא בא, הנה הוא בא! She hasn't got time to make you wine. 'Cause it's time in time with your time and this news is captured for the queen to use. Move me
הפגישה איתכם ביום הראשון, כשישבנו ודיברנו שעות, ממש שעות, ולא הפסקנו. זה היה הרגע הכי עצם על לשבת ולחפור ביחד. לשבת בעצם להיפגש בדיוק, ולגלוש חזרה לחיים משותפים. וזה השבוע הוא היה גם מורכב. היו גם... כן, כליל ואדם החליטו לאתגר אותי בכל מיני היבטים פיזיים, שבחלקם הצלחתי לעמוד, בחלקם דידיתי. גם עמדת אבל. עמדת בגבורה. חציתי את קו הגבוה בדידויים כאלה. זה היה להגיע לנקודות קיצון שלי איתכם. בכלל, בתיאוריות הרגשתי מאוד מאוד עטוף. לא עשיתי כלום חוץ ממה שאמרו לי. לא הייתי צריך לדעת כלום, לחשוב על כלום. צריך לדעת גם לבצע הוראות. כן, כן, זה היה נפלא. והטרק היה ממש קשה. הגעתי לפסגה גמור לחלוטין. והיה לי ממש קר, וירד המון גשם, וקפאתי. כאילו הרגשתי שזה לא... זה too much. ולא רציתי להגיד את זה לכליל ואדם, כי לא רציתי לבאס אותם. שהם חיכו לי עם הטרק הזה, והם רצו לעלות לפסגה גם כן. לא רציתי לבאס אותם. אבל אז כליל הבינה את זה בין השורות עם והיא הציעה שנרד חזרה. ואדם הציע שלא נרד לפסגה, אלא סתם ננוח. היה כיף לראות אותך מתקן את זה אחרי זה בטרק סוסים. וואי. איזה רוכב, מלא. זה היה ממש כאילו הגענו לסיטואציה שבלי אסף אני כנראה הייתי כבר מזמן נופלת מאיזה סוס לאיזה מצוק איפשהו. גילינו בכלל, צעד. שלי רוכבת הרבה יותר טוב מנשים. היום בזכות שניכם, אבל אסף ממש נתן לי מלא טיפים נכון? אז לפעמים אני לוקח את האוטו ונוסע צפונה מהעיר לפני שעוד מלחמה תתחיל והברכיים רועדות לי לרגע. זה היה גם פתאום חוויה של מישהו מהארץ להיות חלק מהמסע שלנו וחווה אותו וגם המסע היה דיון מרתק, הכל נשמע לי כמו הזקה חייב לחבור רעשים מהומות תקשיר להפליט את המועקה גם של אסף מהחיים האינטימיים שלו וגם האינטימיים שלנו והכל באופן מאוד טבעי והרמוני, כאילו מצא מקום בשלישיית החברים הזאת. רב ענקים בין אדם לעדי. עדי, I bet on you, עדי. קשה היום שלי יש את העניין הזה קלירת מפסידה וכולנו חרוצים אך בינינו אנו עובדים אבל עובדים עלינו אז מחכים למזל בתורים ומבטיחים עוד חלומות לילדים. זה לא הרגיש שהוא בא לבקר אותנו, אלא ש... כאילו, זה היה סימביוזי, אנחנו היינו זקוקים לביקור הזה, הוא היה זקוק לביקור הזה. זה מעניין, כי זה כמו, הרגיש כמו לפגוש חבר מהבית, אבל זה חבר מהטיול. אבל מסתבר שאנחנו מספיק זמן מטיילים פה, בשביל שאנשים שפגשנו בעבר פתאום ירגישו לנו כמו חברים שאנחנו מתרגשים לפגוש שוב, וזה שוב מין ככה נוסטלגי, למרות שזה נוסטלגיה של חודש וחצי. זה גם נורא כיף לפגוש פתאום מישהו שהיינו איתו תקופה מאוד משמעותית באזרבייג'אן. הוא היה בשבילנו דבר מעניין. לפגוש אותו עכשיו שוב, זה היה מגניב. אתה מרגיש לראות כמה הוא התרגש לראות אותנו, הכי שמח, כאילו... וואי, רוכבי האופניים פה הכי לבד בעולם. אלא אם כן זה זוג שרוכבים ביחד. הם פשוט, הוא רכב מלא זמן, ממש לבד. היו לו חוויות לא פשוטות שהוא עבר. וזה עוד יותר היה מרגש, כאילו, להיות שם בשבילו, לבשל בשבילו, לצאת איתו, לדבר איתו, כאילו, זה היה... כן. זה היה ממש כיף. באמת הרגיש שזה היה במקום לכולם. קוסקוס.
couscous. like them couscous, yeah. What about them couscous? הייתה חוויה מגניבה, לפגוש פתאום קבוצה של ישראלים כמו הודו כזה. אחרי צבא. יושבים, מדברים, כן, לא, אבל לא רק על זה העובדה שהם אחרי צבא, פתאום לפגוש, להיות חבורה של ישראלים, כמו להרגיש בדרום אמריקה או בהודו. לשבת, לדבר עברית, לחוות חוויות, להחליף חוויות, לספר סיפורי מורקים מטיולים אחרים. אבל שם כאילו דווקא מבחינת דינמיקה, אז היה לנו קצת את המקום של להיות המבוגרים. היינו דרזות. אבל קצת פתאום היינו היותר אולי אורי, אלה שיש להם את הדברים הקצת יותר מושקעים וטעימים ומפנקים. והרגיש לי שככה גם הרגישו מאוד בנוח להתייעץ איתנו ומשהו כאילו מנחם אני זוכרת את עצמי גם בטיול אחרי צבא שלפעמים אתה פוגש מישהו שקצת מזכיר לך משהו משפחתי ויש בזה משהו מאוד מנחם ומאוד נחמד ומצד שני גם הם היו מאוד חמים ומתוקים כלפינו ודאגו לנו טלטלים, טלטלים, אישה רע נסכם בכמה מילים את הטרק שהיה לנו. אוקיי. אז מה היה לנו? מה היה לנו? עליות חדות. אגם, מדהים. ירידות תלולות. הרים מושלגים. מקומות ממש יפים לישון בהם. רועים, רועי צאן. וסוסים. פרות. שני פסים. אוקיי. פס אחרון לטיול! עוד פס מבית משפחת נבו. הפעם ב-3,900 מטר. אחרי יומיים לא פשוטים של טיפוס. בשלג ובברד. עם לילה באגם קפוא בגובה 3,500 מטר שהתעוררנו לשלג. התעוררנו לשלג מזוויע. שלג. לא. תראו איך אהוב לבוש. נצא למלחמה להכין קפה. יש לנו שלג על האוהל. פציעה. 3 עמקים. מעיינות חמים. מעיינות חמים. מדהים. טיפה מחלת גבהים. נכון. הרבה קשיים. הרבה התמודדויות. הרבה התמודדויות. אבל בסוף גם הרבה פרגון עצמי. אז איך את חושבת שהטרק הזה השפיע עלייך? שינה בך משהו? אני, כמו שאתה יודע, לפני שיצאנו לטיול, אמרתי לך שאני לא אוהבת טרקים ואני לא בן אדם שזה מתאים לו בכלל. שזה לא נכון, אבל זה הפחיד אותי. כי יש לי את הכאבים בברך ויש לי את הרשבוש לב שמקשה עליי בעליות. ואתה רצית לעשות את הטרק הזה ואני חשבתי שאני לא באה איתך בכלל. ועשינו טרק שבאמת הכי קשה, יותר מהנפורנה וזה ממש קשה. ולא רק שהצלחתי לעשות אותו, גם לא, נגיד, בטרק שעשינו בגיאורגיה, אז מין כזה סניתי כל רגע וקיללתי. והפעם לא קיללתי ולא סניתי ולא סבלתי, היה לי קשה, אבל לא סבלתי. הצלחתי גם ליהנות מהטרק ולראות שאני יכולה. מה איתך? אני חושב למדתי שאני לא צעיר כמו שהייתי. בעיקר למדתי לשחרר, היה לי קשה להרגיש. היה לי קשה להרגיש שאני כבר לא בכושר כמו שהייתי פעם. שיש לי יותר קשיים במהלך המסלול ממה שהיה פעם היה לי. כן. דברים שלא היו. למדתי לשחרר את זה. אתה עכשיו מפרגן לעצמך? אתה מאוד. בסדר עם זה? מאוד. אתה תותח, עשית את זה. תודה רבה. ושמרת עליי תוך כדי שזה לא פשוט. אז המשכנו לאגם. אני הודעתי מראש, אנחנו הולכים לסיים בבטן גב על האגם. אמנם לא היה לנו הרבה בטן גב, כי הגשם כל הזמן בא,
אבל היו לנו כמה שעות טובות של שמש נעימה, והיה ממש כיף. גם היו לנו חברים שפגשנו על הים, היה לנו זמן איתם. עשינו אקרו ואימון. ונכנסנו למים, וקראנו ספר. היה אחלה כאילו דרך לסיים דבר כזה קשה. ה-15 ביוני. 15 ביוני, אמצע יוני. בקירגיסטן, והנה אנחנו בתוך ענן.